אלונה חמודה, כאן סטיץ'. רציתי לאחל לך יום הולדת שמח ומלא בהפתעות ושיהיה רק כיף, ואני אוהב אותך מאוד. נשיקות וחיבוקים, סטיץ'. אלונה הנסיכה המתוקה. כאן אריאל, בת הים הקטנה. שמעתי שחוגגים לך יום הולדת ואת תהיי בת 3. איזה כיף! אני יודעת שאת אוהבת להתכסות בשמיכת בת הים שלך, וגם לשחק בברביות, ואת בית הבובות של גבי, ואפילו לשחק עם מכוניות וכדור. את ממש ילדה מיוחדת, וגם ילדה גדולה ועצמאית. שמעתי שאת נועלת סנדלים לבד, מוזגת לעצמך מים ואפילו מסתבנת לבד במקלחת. וואו, זה מדהים. אני מאחלת לך יום הולדת קסום, מלא בשמלות יפות וסיכות שיער נוצצות, ובשירים שמחים כמו של אנה ואלסה, והמון הרפתקאות כמו של לילו וסטיץ', וכמובן הרפתקאות כמו אצלנו מתחת למים. אני שולחת לך המון חיבוקים בועתיים ונשיקות מימיות, ומאחלת לך שתגשימי חלומות, כי ילדה גדולה כמוך יכולה לעשות הכל. יום הולדת שמח נסיכה. בואי תשירי איתי. אוהבת המון. היי אלונה, מדברת אנה, מלשבור את הקרח. שמעתי שאת חוגגת יום הולדת 3. וואו, איזו ענקית את. שמעתי גם שאת אוהבת מאוד את לשבור את הקרח. איזה כיף לי. גם אני אוהבת אותך. איזה כיף לי שאנחנו חברות. אז אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב. שתהיי תמיד שמחה, בריאה, מאושרת, מוקפת במשפחה וחברים. ואני רוצה להקדיש לך את הקטע הבא. אלונה, צאי מתוך החדר. אנשים שואלים כבר איפה את. תומכים בי כאן, לא מסוגלת עוד. אני רוצה מאוד להיכנס. בסוף נותרנו שתינו, אז פה אמתין, מה נעשה אחת? את רוצה לבנות לי שלג. נשיקות ושוב המון מזל טוב. ביי. שלום אלונה, שמעתי שאת חוגגת יום הולדת 3. זאת אלזה מלשבור את הקרח. איזה כיף לך. אני יודעת שאת מאוד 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 אוהבת את לשבור את הקרח. אז את בטח מכירה את השיר הזה, את רוצה להצטרף אליי? ככה זה שיר יום הולדת קצרצר. לעזוב, לעזוב, ומפה אי אפשר ליפול, לשחרר, לעזוב, וללכת עד הסוף, לשחרר, די להסתתר, שהסופה תסער, הכל לא מפריע לי, לא חודר. אלונה מתוקה, שתהיה לך יום הולדת 3 נהדרת, שיהיו לך המון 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 מתנות, נשיקות, חיבוקים מאלזה.